עגול וגם קטון, הוא הולך לכל מיני כיוונים, ו... מעניין אם הוא... וואי! וואי! תאכלו מה זה! תאכלו! וואה! תאכלו, גם קטון יש שם, הנה הקטון שלי! תודה רבה. יש גם אש, ראית? כן, אש כתומה. תאכלו, תאכלו איזה יופי. וואי, זה מגיע אליי. אני אגיד עוד שנייה כשאני חוזר לחדר. יש לנו פה מה שנקרא חנוכיה כימית. זאת לא חנוכיה אמיתית, כן? כן, זאת לא חנוכיה אמיתית, זה דמוי חנוכיה. כן, זאת חנוכיה כימית, שעם חומרים כימיים, והמטרה היא לראות באיזה צבע כל אחד מהחומרים האלו בוער. יותר מדויק להגיד מה צבע הפלזמה של כל אחד מהחומרים האלו. בעצם פה יש לי תערובות של מתכות, מלחים של מתכות, למשל פה יש לי נחושת קלורית, מתכת נחושת, שמומסת באלכוהול, ואז מה שאנחנו הולכים לראות, זה הצבע של הבערה של אותה מתכת. כן, לא הדלקתם. עכשיו, רק אני רוצה להוסיף שהמלחים עצמם, יש מלחים שונים, יש פה נחושת ויש בור ויש עוד ועוד, אבל החומר שבוער הוא סוג של אלכוהול, הוא מת. זה ניסוי מאוד מסוכן שאסור לעשות אותו בבית בשום פנים ואופן, כי המתנון הוא רעיל ביותר, הוא יכול לגרום לעיוורון, הוא יכול אפילו להרוג את מי שבולע אותו בטעות, לכן צריך ממש ממש להיזהר. הנה אנחנו מדליקים עכשיו, זאת הנחושת. אשלגן, סידן. ומגנים ביותר. וואו. וואו. כן, יכולה להרים אותם ככה להראות ואני אגיד כל אחד עם שם. כן, יכולה. בצד, אוקיי. נסגר ליטיום. ליטיום, ליטיום זה מה שיש בסוללות של מחשבים, של טלפונים, צבע אדום, ורוד כזה, מאוד מאוד מעניין. השני זה בור, או בורקס, יש את זה בכל הסליימים למיניהם, כל המשחקים האלו שניתן סליים. הבא בתור זה מלח בישול. נטרן, מה שיש במלח בישול. אחר כך יש לנו נחושת גופרתית. כן, פה יש תערובת של כחול ירוק. יפה, בהמשך יש לנו סטרונציום, שזה חומר שיש אותו במסכים, מסכים שטוחים, מסכי פלזמה. ופה אמור היה להיות סידן. תני לו איזה אש קטנה לסידן, ככה שאני רואה. יפה, הנה. אוקיי, אז זה נותן איזה צבע כתום חלש. וכאן יש לנו אשלגן, שזה מה שיש בים המלח. אשלג. אשלג, אחד מאוצרות הטבע של ארץ ישראל. ואחרון, שהוא כרגע השתנה לכחול, הוא היה קודם ירוק, זאת הנחושת הכלורית. שני סוגים של נחושת, אחד ירוק ואחד כחול. למה? כי גם הכלור מוסיף משהו לצבע. כן. אין בעיה, אין בעיה, אם טוב שהצטרפתם, זה כרגע אנחנו בניסוי האש הצבעונית. בואו נראה, מי מנחש מה נשאר אחרון? זה קשה... אני הולכת להביא את הניסוי, אני רוצה להספיק עוד ניסוי אחרון. אז אם אתם רוצים להצטרף עם זה, אה? מה, מי נשאר? אדום, הליטיום שבקצה, או שזה הבורקס בירוק, שדווקא מי שבוער חזק, יש יותר סיכוי שהוא יגמר יותר מהר, כי הוא גומר את כל האש שלו חזק מאוד. מגניב ביותר. קודם כל, קיבלנו פה אישור היום מיוחד מג'ודי לעשות את הניסויים בבית, והיא בעצמה, היא משגיחת בטיחות בתחום הכימיה, אז זה המזל שלנו. אנחנו בתחרות קשה בין הבורקס לבין הליטיום. ליטיום באדום, בורקס בירוק. מה אתם אומרים? מי יישאר? אדום. אנחנו בעד האדום. גם אני. הם החזיקו מעמד יותר מאחרים, זה מעניין אם יש בהם משהו או ש... זאת שאלה למחקר בעצם. מה גרם להם להישאר כל כך הרבה? תחרות מאוד צמודה. הנה יש לנו את הבורקס, ויש לנו את הבורקס והליטיום. הליטיום באדום, הבורקס בירוק, הבורקס עומד להיגמר. ליטיום. מעמד. הוא נותן את הקרב האחרון של... הופה, ליטיום ניצח. Yeah. כל מי שנכנס את הליטיום. הליטיום ניצח. כל מי שאמר ליטיום, הוא באמת היה יפה, אני חייב להגיד.
הוא עדיין חי, הוא עדיין בחיים, והאם הוא יסיים את חייו בזה? אני מתכנן שקפוץ נוסף. רגע, מוכנים? אוי! וואי, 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 וואי. זה היה חזק.